פרק י' ויקום אחרי אבימלך להושיע את ישראל, תולע בן פואה בן דודו איש יששכר, והוא יושב בשמיר בהר אפרים. וישפוט את ישראל 23 שנה, וימות ויקבר בשמיר. ויקום אחריו יאיר הגלעדי, וישפוט את ישראל 22 שנה. ויהי לו 30 בנים, רוכבים על 30 עיירים, ו30 עיירים להם, להם יקראו חוות יאיר, עד היום הזה אשר בארץ הגלעד. וימות יאיר, ויקבר בכמון. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ויעבדו את הבעלים ואת העשתרות, ואת אלוהי ארם, ואת אלוהי צידון, ואת אלוהי מואב, ואת אלוהי בני עמון, ואת אלוהי פלישתים, ויעזבו את אדוני ולא עבדוהו. וייחר אף אדוני בישראל, וימכרם ביד פלישתים וביד בני עמון, וירעצו וירוצצו את בני ישראל בשנה ההיא 18 שנה, את כל בני ישראל אשר בעבר הירדן בארץ האמורי אשר בגלעד. ויעברו בני עמון את הירדן להילחם גם ביהודה ובבנימין ובבית אפרים, ותצר לישראל מאוד. ויזעקו בני ישראל אל אדוני לאמור, חטאנו לך, וכי עזבנו את אלוהינו ונעבוד את הבעלים. ויאמר אדוני בני ישראל, הלא מן מצרים ומן האמורי ומן בני עמון ומן פלישתים וצידונים ועמלק ומעון לחצו אתכם, ותצעקו אלי ואושיע אתכם מידם, ואתם עזבתם אותי ותעבדו אלוהים אחרים, לכן לא אוסיף להושיע אתכם. לכו וזעקו אל האלוהים אשר בחרתם בם, המה יושיעו לכם בעת צרתכם. ויאמרו בני ישראל אל אדוני, חטאנו, עשה אתה לנו ככל הטוב בעיניך, אך הצילנו נא היום הזה. ויסירו את אלוהי הנכר מקרבם, ויעבדו את אדוני, ותקצר נפשו בעמל ישראל. ויצעקו בני עמון, ויחנו בגלעד, ויאספו בני ישראל, ויחנו במצפה. ויאמרו העם, שרי גלעד, איש אל רעהו, מי האיש אשר יחל להילחם בבני עמון, יהיה לראש לכל יושבי גלעד.